בקול היהודי, אלחנן גרונר, אימונים של שוטרי הרשות בפקיסטן, כך נטען, בוא נראה. טנקים? צנחנים? הרשות? תסביר? תראה, צילומים שבכל מערכת הביטחון מנסים להבין את מידת אמינותם והרלוונטיות שלהם למה שקורה כאן. פקיסטן זה נחמד, אבל זה רחוק מאוד, זה מדינת אויב. ואני שמעתי הערב תזה מצד גורמי ביטחון שאומרים, ייתכן שיש לנו כאן אנשי מנגנונים שיצאו מהשטחים לירדן, מירדן טסו לפקיסטן, ושם הם עוברים את האימונים האלה. עכשיו השאלה הגדולה היא, אחרי שהם היו בפקיסטן, האם הם יוכלו בכלל לחזור לשטחים ולחזור למנגנונים, בהנחה שהם היו בהם. והשאלה היא כמובן, האם יש כאן אישור ישראלי? בוודאי שלא. כל התמונות האלה המטרידות מפקיסטן כמובן נבחנות בשבק, במטפש ובכל הגופים הרלוונטיים. מעניין ומטריד, מה שנקרא. אורי לרד, תודה רבה לך. תודה רבה ולילה טוב ושקט ככל האפשר.